Tomorrow is Erev Pesach, the eve of the festival of Passover. We will be back with our regular newscast after Pesach. That'll be Thursday, April 16th. Tonight we have Tuesday Night Live. Also next week, and we have a Israeli salad on Friday. Now we have a special musical tribute by internationally renowned Israeli singer David Deor, who sings for us the famous song from the Seder night, V'hi She'amda. Chag Sameach. V'hi She'amda. בחרתי לשיר את השיר הזה כי לצערי אנחנו עדיין עומדים מול אויב וצער שמאיים לחלותנו. ומי ייתן שכמו שאז הוציא אותנו הקדוש ברוך הוא ממצרים, ככה גם היום יצילנו ונצליח לצאת מהמצרים, מהמצרים שבתוכנו ולהשתחרר מעבדות לחירות, לימים טובים, לאהבה אחד את השני. ורק טוב, אמן לכל עם ישראל. והיא שעמדה לאבותינו ולנו, והיא שעמדה, לאבותינו ולנו, שלא אחד בלבד עמד עלינו לך. שבכל דור ודור עומדים עלינו לחלותינו, אלא שבכל דור ודור עומדים עלינו לחלותינו, והקדוש ברוך הוא מצילנו מידם. הקדוש ברוך הוא מצילנו מידם.